לייב, לייב, מצלם, יופי. מצב שבו בן אדם תופס לך את השיער. יכול לקרות? יכול. בבית ספר יכול לקרות מצב כזה? יותר של בנות, אבל כן. סתם, צוחק. בנים גם לפעמים תוקפים יותר מבנות. תפס לי, נכון? אין בעיה לעשות את כל השטיקים שאנחנו מכירים והוא יעזור, אבל אם אני רוצה להגיע למצב של שליטה, זה 1, 2, 3. בואו נעשה את זה לאט. קרב אלינו אפילו עוד יותר הבא. אני נכנס לשקע פה, חזק, עם החלק הזה, ושם את היד פה. מאותו רגע אני מחליף, אתה רואה את זה פה? מחליף את הידיים, מכניס לפה, ומפעיל לחץ על הכתף שלו. יש לי פה בריח, יש לי פה נעילה. אני יכול עכשיו להישאר איתו ככה חצי שעה, שעה, כמה שאתה רוצה. יכול לדבר איתו בינתיים, מה שלומך, איך החיים, כן, אתה רוצה לנסות שוב? הוא לא יקום מזה בחיים. יש לנו? יש לנו. תעבור על זה, שיעורי בית, שיהיה לך.